בעוד שמזג האוויר הסוער שיבש אתמול את טקסי הנטיות המסורתיים של ט"ו בשבט, היו מי שהחליטו להמיר את הנטיות בנתינות ולדאוג לדרי הרחוב שסובלים קשות מפגעי הקור. ערב טוב לנועם עזרא. שלום וברכה. אני מבינה שזה... חג שמח. חג שמח. אני מבינה שזה לא הפעם הראשונה שאתם מקיימים את האירוע הזה. מאיפה מגיעה היוזמה? הקטע היה שיש ט"ו בשבט וקר מאוד בחוץ, והחלטנו לדאוג לדרי רחוב ולניצולי שואה מבוגרים, ולחמם אותם, לחמם להם את הלב יותר מאשר חימום פיזי, לדאוג להם שיהיה להם נעים, שיהיה להם חג שמח. החלטנו לעזור להם מסיבת ט"ו בשבט ולהביא להם קצת ציוד חורף, קצת כובעים, צעיפים, כפפות, שמיכות, להביא להם קצת, ולהביא להם קצת מפירות ארץ ישראל, לעשות איתם סדר ט"ו בשבט, כמו שכולנו עושים בבית למשפחות שלנו, רק שלהם הן משפחות, אז אנחנו לקחנו על עצמנו את התפקיד של זה. איך מגיבים אותם דרי רחוב וניצולי שואה שאתם מזמינים אותם? אנחנו נמצאים באזור מחנה יהודה, שפה המון דרי רחוב והרבה ניצולי שואה מסתובבים פה. התמונות שכולנו מכירים שהניצולי שואה והדרי רחוב מסתובבים ואוספים את השאריות, אז אנחנו החלטנו הפעם לאסוף אותם ולדאוג להם שלא רק שאריות, שיקבלו פינה חמה, באו, אכלו פה ארוחת צהריים, ועכשיו יקבלו פירות יבשים, פירות ארץ ישראל, יברכו על הפירות ויקבלו את הציוד לחורף שלהם, חורף חם ונעים. על איזה סדר גודל של אירוע אנחנו מדברים? תראי, בדרך כלל מגיעים לפה כ-100 איש. השנה יש פה מזג האוויר סוער בירושלים, באמת לא מזג האוויר לצאת מהבית, ויש פה אנשים שמגיעים גם בקור הזה, גם בסופה שיש פה משתוללת פה בחוץ, הם מגיעים לפה ומקבלים, ואנחנו דואגים להם שהם יקבלו הכל, ויהיה להם מאוד נעים, ויהיה להם כיף. זה מה שחשוב. מה צפוי במהלך האירוע? מה התוכנית האומנותית? אז זהו, יש לנו פה, אנחנו קודם כל עושים סדר ט"ו בשבט, ממש כמו בבית, עם שבעת המינים ועם ברכות לכל המינים. לאחר מכן יש לנו פה הופעה של זמר, אפי מופיע פה מאחורה, ויש לנו זמר מעולה, ישיר להם שירים, קצת שירי ט"ו בשבט וקצת שירים לשמח ולחמם את הלב שלהם, ואחר כך כל אחד יקבל שמיכה, כובע, צעיף, כפפות, את כל הדברים, מה שמכון ירושלים ופרויקט יוסף תרם להם. אכן, יוזמה מקסימה, כן ירבו. נועם עזרא, תודה רבה, ושיהיה ט"ו בשבט שמח. תודה, חג שמח לכל עם ישראל. תודה.